שלום לכולם ושלום לכל מי שמנית ורשום לערוץ שלי ביוטיוב. אז אחרי שאתמול למדנו את אותיות יודיקים י"ב וי"ג של החלק הפלישי של מים הרבות סילוגונים, אז עכשיו נלמד את אותיות י"ד ות"ו. ואחרי זה נעשה התוועדות כמו אתמול. והנה בכל זאת ואתה מחיה את כולם. כתוב שהערת האור האלוקי הרי היא נמשכת לאבות ולהחיות את כל הנבראים מעין ליד, וכדי שבגר את הקדם סימן כף. מה כתוב שמה? אז כתוב שמה שהערה של הערה של הערה, ובכל הנברואים ונצרי ונצרי וכולו, שוב האור והחיות האלוקי שנמשך ומאיר ונמסור גם במדרגות יותר תחתונות. ויותר שפלות. וכמו שכתוב, ימי שעצמיים שמה טובתי יושב וזהו ההתבוננות גדולה בגדולות הוויה, שנמשך בכל סדר ההסתלשלות. ממדרגו למדרגו עד מדרגות הברואים יותר שפלים. בכל סדר ההסתלשלות, ממדרגה למדרגה עד מדרגה, הברואים יותר שפלים. ובכל את כל אדם, גם הפשוט ביותר לידה זאת, שרואה גדולות הוויה, וכמובן הרבה דברמן חלווה, הרענה על בניון גדול הוויה, הבר אלוקינו, גדול הטובה למריבוי הנברואים וכולו. והתבוננות זו היא עושה התפעלות גדולה בנפש. מזה שרואים במוחות ממון. וכל זה הוא לפי שהאור ואין סוף בעצם.
עד כאן אין סוף גם כן להתפשטותו. בריבוי מדרגות ואינסטנציות עד למטה מטה ממש. ובכמה מקומות שונים שאנחנו מתפשטינו בהתפלת ואינסטנציות כלל, דהינו קדים בין הנשמה והגוף. למה? כי הנשמה הרי היא מתפעלת ממקרי הגוף. אבל האור האלוקי מחיין אותו ומהווה, הוא לא מתפעל והוא לא משתנה בכלל. ומה שיכול להיות שינוי באור על ידי ההתלבשות. ואינו מה שההתלבשות פועל, איזה שינוי הוא רק באחריות שבבחינת כוח. שהחיות שבבחינת כיח הוא דרן שתרין אין דקלים דביה, ומשום זה שייך בהם השינוי וההתפעלות. אבל כאשר המחויה אין בו שום שינוי והתפעלות. אין. כלל. לפי שעולם עולם מתערב. כמו שכתוב, אין קדוש כהוויה. ואיתה בנזוהר, וכתוב בנזוהר, כמה קודשים, כמה קודשים אלו. ולילת קודש מהוויה. כוויה. וקודש הוויה אינו כמו כמה קודשים בסדר האינסטנט שלו. שהקדישים שבסדר האינסטנט שלו הוא שקדוש הוא מובדל, וקדושתם ושינם בהם בהתלבשות. אבל כאשר מתלבשים הרי הם בבחינות תפיסו. לפי שאינו מתערב וכדוגמת האור למטה שמאיר, הרי אינו ומכל מקום אינו מתערב. וכמו הדרכמו של האור שומר דרך הזכוכית. הנה, כמו מנורה. אותו דבר. ויש זכוכית אדומה היא ירוקה ולבנת. ויש חילוקים במראות האלו. אבל האור הרי פשוט ובלתי יש בשום מראה כלל ממראות הזכוכית. למה? לפי שהוא רק מה שומר על ידי או על ידו.
וגם אם העיר על ידי הצלב מכל מקום, הרי אין אהרון נתפס. אהרון לא נתפס, למה? לפי שאני מתערב, כמו כן יובן דרך דוגמה, באור החיות האלוקי המחיה, שלא משתנה בכלל, ואין בו שום התפלות ושינוי. וכל זו לפי שלה, אור הוא אורן זו בעצם. עד כאן. עד כאן הנה גם התפשטותו בבחינות אינסוף, שנמשך בכל המדרגות, עד סוף המדרגות היתר תחתונות. והיתר תחתונות, וכמו הברואים היותר תפילים בתכלית, ובכמה מקויים הציונים שלך, אינו מתפעל ואינו משתנה. ולהיותו בבחינת פשיטות בעצם, עד כאן בעברים בהתחלקות מהדרגות, בלי שיעור ובלי גבול כלל, וזהו למטה מטה ונתכלית. שוב, בהתפנת אותו בגילוי עד גם במדרגות היותר תפלים בתכלי. עכשיו, זאת תתבוב. ובעת תתבוב, בעצם נגמור את החלק הפלישי. אז יש את החלק הראשון. שזה מתחיל בבון של לגוני אחרי שקולו, נכון? ואחריו יש את החלק השני, שזה הישבת בגונים. ואחריו יש את החלק הפלישי, שזה החלק הזה. אז בעצם בעוד שתתבב נגמור את החלק הפלישי של מים הרבון של לגוני. והנה כשם שאורן סוף למטה מטה בהתפשטות, וגילו ידן שיעור ומתפור כלל, הנה כמו כן אורן סוף למעלה מעלה, עד אין כן בבחינות אלם. אלם האור, שהוא באלם אחר אלם, ובאלוי אחר אלוי. בבחינות עדר האור ועדר הגילוי. ובכלל הוא עניין נשים שם. שהיה באורס וברכו, שבטל מותר ובהתקללות. בעצמות שישבורך, דוגמה, דהיין לפני ישים שמים, היה האורן סוף בגילוי. והיינו שהיה גילוי שנעץ לו הנשולן. היה אורן פשוט ממד את כל המציאות. אבל והיינו שהיה גילוי אורן סוף.
פירוט למה של אנרגיות בפשיטות הוא אורן טוב. אבל בחינת המציאות והישות לא היה נגד כלל והיינו שיגיד לאורן טוב הבליגוד והיינו בזהו והנה כתוב, והנה התאבה ודצלו. והנה התאבה ודצלו קודם. אז מה כתוב שמה? אורן סוף ברוך הוא, משום שיש לו כוח. בבעל גבול כמו כן יש לו כוח בגבול ואל תאמר שיש לו כוח בבעל גבול ואין לו כוח בגבול הרי אתה מחסר את השלמות שלו ואורן סוף הוא השלמות של הכל כן, הוא פרוש לשלמות אין סוף או כל הולך בלי גבול וגבול ולפני אנשים שמיה גילוי האורס לא פבלי גבול וכוח הגבול שבה אין סוף הוא היה בעלם וזהו אמרו היה אורלין פשוט שהוא אורן סוף הבליל גבול ממה לכל מקום המציאות שהיה נרגש רק בחינת אין סוף הבליל גבול וכוח הגבול שבאין סוף שהוא בצוות המציאות והאישות לא היה נרגש בכלל ועל ידי השם שומד נעלם האור הזה ומה שנוגד בפשיטות ובחינת הישות והמציאות ובאורן סוף הרי הוא לא נרגש בכלל דאגם דאת השמי ואת הארץ הנמלת ודרך אגב המשפט הזה כתוב גם בפרק ממלף בתניא את השמיים ואת הארצונים האלה הוא מניח על ידי ותחתונים ומייחד מלכות היד למשרות בכלל ואלף בפרט כחי עבד עם לימור בשבילי דיברו העולם ויתלרה בי הרבה שיחות על זה ולא בשבילי נברא העולם אלא בשבילי נברא העלם ועשים שמו רק לגבינו אבל לגבו ונשמורך הרי עשים שמינו מתקלל אומר לאחר עשים שם כמו שקודם עשים שם כמה אמר אתו קודם
אתו קדם שנברא אדם, ואתו לאחר שנברא העולם. ואין צבא גמור, ואין נשים שום מסטר כלל. דאמסל בזה הוקמה רב המספיע שכל לתלמידו. אז מה הרב הוא רוצה? הוא רוצה שהתלמיד ידע. הנה, כמו שעכשיו אני מלמד אתכם. ואת כל מי שבעזרת השם יראה את השיעור ואת ההתוועדות הזאת. אז מה אני בעצם עושה? אני מסביר את כל המאמר הזה. אני מתמצת לכם אותו. אני מתמצת לכם את המאמר הזה עד שתוכלו להבין אותו. אמנם בכדי שיוכל המקבל להכניס את ההשפעה, הרי הוא מחלק איתו שכלו לגמרי, ומשיעור שכל שהוא לפי עניין המקבל, ועושה בזה כמה שמשמים והעלמות בכדי שיוכל להתקבל אצל המקבל. אם כן, כל השמשומים הם רק לגבי המקבל, אבל עצמו אינו שמשום כלל. למה? למה? אשר הדוגמה מזה יובן למעלה כביוכל. דקלו לא תניה אנשים שמור רק לגבינו, אבל אצל הקודש ברוך הוא, אנשים שמור לא מסתר כלל. ובאמת יובן גם זה וגם לגבינו. הנה אנשים שמרים שם. וכל השמשומים. בסדר האינסטנציות. הרי בשביל הגילוי, זה להיות די קורניון השמשום, ובכדי שיתקבל, כנ"ל בפועל. כנ"ל במשל. אם כן, הרי אין אנשים שמסתיר. ומכל מקום, הרי האור אינסוף אינו נרגן, וגם בחינות האור הפנימי, שהוא האור והחיות המחיה את כל הנמצאים. הרי יש כאלו ברור, יש כאלו אנשים שהם לא מרגישים את האור הזה. והגם שכל אחד ואחד הוא מרגיש שיש בו חיות המחיה אותו ויודע בבירור שהעיקר הוא החיות. והיינו מרגיש שיש בו
חיות המחיה אותו ויודע בברור שכוח את ראינו עוד הגוף הוא לא יודע, אינו דבר בעניין כלל, העיקרי הוא החיות. ומכל מקום הם לא מרגישים שהוא חיות אלוקי. ובפרט בריב יעלמות ואנטרים שהאר הוא מסתתר כל כך, כמו שרב נחמן אומר, ואפילו בהסתרה, שבתוך ההסתרה גם שם הקדוש ברוך הוא נמצא. שהאור מתעלם ומסתתר ממדרגה למדרגה, אב שאומר לי, לי, יאורי, ואני עשיתי וכוחי ואנשים וכולו. וכל זה הוא מעלם ויותר האור ביותר עד שיכול להיות מחורגן כזה שהוא לא מרגיש שהטבע הוא האלוקות, הוא לא מרגיש את זה. אז הוא פתאום אומר, כוחי ועושם ילדי ולי ואני, ואני עשיתי את כל ארץ מצרים וגם את הנילוס, ככה פרעה אמר. וכל זה בכוח אין סוף לעשות תועלמות ותורים כאלו. וכשם שהתפסות באור עד המדרגות היותר אחרונות ובכוח אינסוף דווקא. הנה כמו כן הוא כוח אינסוף המעלים מטר בריבוי העלמות וסתרים, וזהו ואנחנו. וזה שורות האחרונות של החלק השלישי. וזהו דכתיב, אך אינתו כל מסתתר. אך נטו, הצופה מסתתר, יש ניגון כזה. וזה שהוא מסתתר בריבוי העלמות והסתרים, הוא בחינת אטוממיס. דקסים שחסד כל כל היום ביום ובחינות גילוי, כמו שהגילוי חסד אתם כל, הנה כמו כן מן שמסתתר מצלם ובחינת אטוממיס. וזה מה שאיתו בספר הישירו, עם הקרוב ועם הקטוחס. זה כשם שמקרום, זה כשם שמקטחת, שמגיל והתפס אותה למדרגות היותר האחרונות. ובחינת כוח אינסוף, הנה כמו כן ומקרום בעילוי אחר עילוי, ובכוח אינסוף, דווקא, למה?
כי רק בכוח אינסוף להעלים עולם שהוא בריבוי מיני לעלמות וסתרים, וזהו אור אינסוף למעלה עד אינסים. עכשיו נעשה תוועדות קצרה ותוועדות קטנה, שזה יהיה תוועדות אחרון ליוד שבט. אז כמו שאמרנו אתמול, שבעצם ברגע שהרבי אריאן בא להילול את י' שבט, הגיע לאמריקה אחרי התורה, אז מה הוא בעצם אמר שמה? הוא אמר שמה, אמריקה היא לא שונה. זאת אומרת שגם באמריקה, גם בחופש דת של אמריקה, אפשר גם שמה להפיץ את התורה. ואז הרבי הקודם, הוא היה חצי מנותק בגלל כל מה שהוא עבר ברוסיה בכלא. ואת כל המיימרים הוא אמר לחסידים לכתוב, כי הוא היה חסיד משותק. וגם את בן של לגוני אותו דבר הוא כתב. וזה בעצם הצבא שיותר לנו. ועד מתי שהרבי האחרון, מתי שעלה על הנשיאות, הוא הטיל פצצה בתוך חב"ד. עד הרבי בעצם, אז בכל שאנשים הלכו לליכות, כמובן חוץ מהזמנים שהרבי הריאן הוא גם כן שלח חסידים וחלק בכלא היו, ומקום קבורתם עד היום אין לאף אחד מושג מה הם עשו איתם ואיפה הם נקברו. הרבי בעצם כל הגיסה של הרבי אומרת ככה: אתה לומד לימוד הרי כמעט כל היום, ו
ואתה סגור בבית. אז אם אתה לומד כל היום ואתה סגור בבית, אז תצא ותפיץ את החסידות ואומנם התווספו כמה מינים חדשים ברוך השם שהם עוד לא שמעו אולי את הסיפור על הדבר הכי גדול בעולם ולעשות טובה למישהו אחר. וזה בדיוק קשור עם מה שאמרנו, שכל הגישה של הרבי זה תלך ותפתח בית חב"ד ותעשה טובות לכל מיני אנשים. זה בעצם כל הגישה של הרב, תלך תפיץ את התורה כמה שיותר, תעשה הפונסון סחסידים. אז נגמור בסיפור הזה. שפעם אחת אז הרב שלמה קרליבך הוא הלך ברחוב ירקון בתל אביב והוא ראה יהודי זקן שמנקה את הרחוב. והגוף שלו היה סבור, אבל השינה הייתה על הפנים שלו. ואז הוא אמר לו, שלום עליכם. ואז הוא ענה לו במבטא פולני, עליכם שולים. ואני שאל אותו, תגיד לי מאיפה אתה? אז הוא אמר לו, אני מפרנצ'סנה. והוא היה בהלם, למה? כי זה היה הפעם הראשונה שהוא פגש ניצול שואה מפרנצ'סנה. ואז הוא שאל אותו, תגיד, אני קורא ולומד הרבה את הספרים של רבי קלונימוס קלמן, האם אתה מכיר אותו? ואז הוא אמר לו, כן, אני למדתי אצלו בכל הילדות שלי. ואז הוא אמר, ואז רב שני מכיר לבך, הוא שאל אותו, האם אתה תוכל להגיד לי משהו בשמו? אז הוא שאל אותו, אתה חושב שאחרי המחנות אני עוד זוכר משהו? ואז אמר לו,
את קבלת השבת, לא יליח לתאר לך. אנחנו עמדנו כל הילדים מסביבו, והוא היה באמצע המעגל. ואני אומר שבגיל 17 אז שלחו אותו למחנה עבודה באושוויץ. ושמה אני כמעט רציתי למות, אבל בכל הפעמים שרציתי אז ידעד לי המשפט הזה של רבי קלוני מוסקלמין. וככה הוא אמר לנו קינדרלך, תאיר ידיד קינדרלך, תמיד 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 תזכרו שהדבר הכי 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 גדול בעולם ולעשות טובה למישהו אחר. וכתוב ביום יום שנשמה שזה יהודי הולכת לעולם הזה או ל-70 או ל-80 שנה כדי לעשות טובה למישהו אחר, או בגשמיות ועל אחת כמה וכמה ברוחמיות. ונגמור את השיעורים ואת ההתוועדות האחרונה ליוד שבט בתקווה גדולה שעוד לפני יוד שבט נזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי בעיר הקודש, שזה בירושלים ובהר הקודש, שזה בהר הבית ובבית המקדוש השלישי, ותכף ומיד מאמין לחיים, לחיים ולברוך.